סיפורי לילה מתגעגעות עם שחר סגל ורועי בר נתן. התוכנית סיפורי לילה מתגעגעות היא תוכנית שעל אף שתהיה פה תכף התנגדות שמור על הפה שלך, היא די בדרכה סוגדת, הייתי אומרת, לכל הדבר הזה שהיה פה פעם. חיים חפר, קול קול בא. אין מקום יותר טוב מאשר בגיהינום. דם בנמות. שייקי אופיר. אני רוצה לשמוע שייקי אופיר. נכון. גידי גוב, חלקנו מכירים אותו טוב יותר. נשמענו לו מלילה גוב את הדואט שלו עם קורין הלל. החיים בוורוד. כן. והוא ישב עם הראש ככה בין הידיים. הנחמד. בשקט. וכולנו ישבנו ביחד והקשבנו לשיר. כן. ויש האומרים. הייתה דימה. הייתה. החיים בוורוד. זה... קורין הלל. קורין הלל, אני בכיתי. או, בבקשה. אתם מבקים אותי יפה. חווה אלברשטיין הייתה... היא קודם כל הייתה נקודה. בוא נעצר שנייה וניתן לאנשים שנייה להפנים את העובדה הזאת של צ'וויקר. חווה אלברשטיין הייתה. זה תוכנית שמשודרת מאוד מאוחר בלילה וצ'וויקר. ירון לונדון היה... רועה צון. הוא פשוט עשה קולות של רועה צון. הוא הדגים רועה צון, נכון? ברר, אוח, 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 בוא, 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 ברר, אוח, אוח, אוח. המפגש שלנו בשבתות האלה היה מבוסס ארכיון. זה עבודת נמלים מחרידה. שצריך היה לעבוד בזה, וכבוד ענק. שמולי קלדרמן, הוא פשוט באיזשהו אופן לא ברור לגמרי, בחר לעבוד בתוכנית הזאת גם. זה יפה בעיניי, את השדירתי. לא נכון, לא נכון. אבל זה היחיד שעשיתי בחיים. בסדר אחד, אבל הוא פה, כן? ארגמה, לא? נפטון. מתל אביב. ארגמה, לא? שווה לכל נפש, לכל אדם. אולמי נפטון, בבת ים. אולמי נפטון, בבת ים. וואו! הייתי שמחה לשמוע את זה עוד פעם. בואו נשמע את זה עוד רגע. שובצנו במוצאי שבת, מה שהפגיש אותנו עם אפרים קרני בכל שבוע, וטוב שכך. המשגע, אבל יש לו נוהג שהבנו שאחרי הפעם הראשונה והשנייה והשלישית והתשיעית... שזה טיפה מוזר. זה טיפה מוזר. הבן אדם היה מכריח אותנו לחכות לו ולהצטלם איתו. אחרי המבזק של שתיים בלילה. עכשיו, מבזק זה איזה זמן. שבע דקות. באים אנשים מכובדים, אמצע הלילה. מוצאים את עצמנו בשתיים ושבע דקות עם יוני רכטר, עומדים במסדרון, ומצטלמים עכשיו, אתה הרי תוהה, האדם הסביר, מה יעשה האיש הזה עם מרחץ האורחים האלה שמצטלמים. תמונות, גם מה תעשה עם תמונות? אנשים לא מפתחים היום תמונות. מה יעשה הבן אדם עם זה? ואז הבנו מה עומד מאחורי הסיפור הזה. מסעדה מזרחית. כשנסענו העירה לבקר את עוד אפרים, ראינו המון חנויות של נעליים. היה לנו נועה כזה להשמיע לזמרים שהגיעו, לא להשמיע, זאת אומרת, לשאול אותם שאלה מה השורה שלכם בעם אחד עם שיר אחד. מה זה נועג? זה הדבר. היום השיר שלנו יוצא מתוך הלב, כמו דמעה יתומה מליבי הכואב, ילד מצא קרן אור. ישבנו פה בתוכנית הסיום שהגיש אותה. כאן, באמת ממש כאן. קובי מידן. ואז דיבר איתנו על עניין עם אחד עם שיר אחד, ואמר, מה זה העניין הזה? סיפרנו, ואז אמר... למה לא, אין איחוד מחדש? ניסיתם כל הזמן לארגן איחוד מחדש, לא? ואז הוא אמר, אז שימו לב ל... בואו תסתכלו שנייה לכאן. ואנחנו לא מבינים מה מדובר, ופתאום... אושר, התחיל אושר ברצף, ועוד אחד, ועוד אחד. אבל איך הם הבאתם את זה? איך הבאתם את זה? איך הבאתם את זה? לא, זה תינוקי נסע עם המצלמה לגידי באמצע הלילה, שם אצלו בחצר. הלו רואי, הלו שחר, שימו לב, היום השיר שלנו יוצא מתוך הלב, כי ריגשתם אותנו את כל ההרכב. גדלתם עלינו, הרעבתם שבחים, והגיע הזמן להודות חברים. אתם קראתם לנו בתוכנית גיבורים, החזרתם אותנו אחור השנים, דברים שכולנו שכחנו מזמן, פיסות ארכיון נצחיות כמובן.
הזיכרון שלך רואי זה משהו נפלא ושחר תמיד משגעת נומה מכירים בעל פה מופעים ישנים בהם דליה גוטמן השקיע שנים פתאום עכשיו אתם יורדים מהאוויר יוצאים ממחר לעתיד המזהים אז עשו לי טובה לאן שתלכו תבטיחו שאותנו לא תשכחו חברים, הגעתי, אפשר להתחיל זה הזמן לומר תודה מכל הזמרות והזמרים זה הזמן לומר תודה זה רוני, שחר מכל השחקנים והבדרים כולנו ביחד למען שניכם כמה טוב שהייתם ואנחנו איתכם האורחים מתגעים